שלום אחי, קאמי מלפרב. ערב טוב, אראל. על מי אנחנו מדברים היום? אז אנחנו מדברים על ראאד סלאח, שייח אנטישמי, מסית, ישב בעבר בכלא על עבירות של הסתה, עמד בראש הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית שהוצא מחוץ לחוק על קשרים לחמאס, וצריך להגיד, דמות משפיעה מאוד בקרב ערביי ישראל. בתחקיר שאנחנו הכנו, אנחנו מתמקדים בסבב ביקורים שערך סלאח אצל המנצחים, בבחירות לרשויות המקומיות בחברה הערבית, בשם ועדות שהוא ייסד, שנקראות הוועדות להפצת השלום. בתחקיר אנחנו מראים איך אותן ועדות מסייעות לסלאח לבסס מחדש את מעמדו כהמנהיג העליון של החברה הערבית בישראל, ולמה הדבר הזה מסוכן, צריך להגיד, תחקיר בשיתוף פעולה עם ארגון ערי ישראל. תודה רבה לך, קאמי מלפרב, בואו תראו את הכתבה, כתבה לא ארוכה, אבל מרתקת. השייח האנטישמי ראאד סלאח חוזר לעניינים. אוסלת אל-מוקאוום אל-חקיקיה ואל-מובאנה אל-חקיקיה היא תחריר אל-קודסי ואל-מסג'ד אל-אקסא אל-מובארק. סלאח, שבשנת 2021 נכנס לכלא על עבירות של הסתה ועמד בראש הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית שהוצא מחוץ לחוק, הוא אישיות בולטת ומשפיעה בקרב ערביי ישראל. סלאם תסירו ללמסג'ד אל-אקסא אל-מובארק. אז יצא מהכלא, נוסע סלאח בכביש המהיר בחזרה ללב ההנהגה של ערביי ישראל. לשם כך הוא הקים את הוועדות להפצת השלום, ארגון שמטרתו יישוב סכסוכים ומניעת אלימות בחברה הערבית המדממת. הסלוח לא ינקב נפסן וחידה. הסלוח אנקב נפוס. אנקב מאות נפוס. חוץ ממטרתו הגלויה של הארגון, מטרתו הנוספת היא אולי לבסס מחדש את מעמדו של ראאד סלאח כמנהיג החברה הערבית בישראל. בשיתוף פעולה עם ארגון ערי ישראל, אנחנו חושפים הצצה לסבב ביקורים שערך סלאח בשם הוועדות צ'קים אצל יותר מחצי מהמנצחים בבחירות לרשויות המקומיות בחברה הערבית, שהגיע לאחר קמפיין לעידוד ההצבעה. נאחב הוא סאחב אל-קראר الاول والاخير الذي يقرر من هو رئيس السلطه المحليه عبادات لفصات السلام كيف نرى مسيوت لسلاح لاكوت شورش بمؤصات العربيات سلطان دوزنيت في السلام في الحمد لله رب العالمين كان جدا لها دور مهم באמצעות הוועדות פונה סלאח לכל השכבות בחברה הערבית. סלאח, השואף לצבור כמה שיותר כוח, לא מסתפק רק בחברה הערבית מוסלמית, הוא מבקר גם במועצות דרוזיות ונוצריות. כל טפל הוא טפל מה. סواء כאן, في בית من الأهل المسلمين, או في בית من الأهل المسيحيين, או في בית من الأهل الدروز, نحن كلنا مجتمع واحد. من أجل ذلك نحن نتشرف فعلاً. על פניו, במסגרת פעילות הוועדות והביקורים שהוא מקיים, לא מדבר סלאח בלשון המסיתה שהפיינה אותו, הוא מתרכז בשיפור חיי האזרחים ובצורך להפסיק את האלימות בחברה הערבית המדממת. אטרח אכתר ענדמה נתעאון מע הדהי אל-ליג'אן מן אג'ל אנקאד מוג'תמענא מן וחל אל-ענף אל-לדי גאריק פיה. אלא שכשמדברים על פעילותו של סלאח, יש להבין את ההקשר. סלאח נחשב לאיש מסית ולאנטישמי. בעבר הוא צידד בעלילות אדם שנרקמו נגד יהודים באירופה. הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית בראשו עמד הוצא מחוץ לחוק בגלל קשרים לחמאס. בוועדות שהוא מריץ היום, 9 מתוך 10 חברי הנהלה הם חברים לשעבר באותו פלג. בעבר ישב סלאח בכלא על עבירות הסתה, ונראה כי הוא מתכנן לשוב לסורו כפי שהבטיח. وعد واكد الان في اللحظات الاولى التي ساخرج فيها من هذا السجن بعد 9 اشهر الجمله الاولى التي ساطلقها هنا في سماء النقب الى سماء القدس المباركه ساؤكد واقول بالروح بالدم نفديك يا اقصى سلاخ دوجل بايديولوجيا الاخيم المسلمين بكل العالم الشيطه الاخيم لفصات الكريهه שלהم للاسلام شنكرت دعوه היא קודם כל להקעת שורש בשטח, באמצעות פעילות חברתית, חוגי ספורט, ועדות ופסטיבלים. עם 1978, למדתי קומת בתאסיס על מהרג'נת האסלאמיה. في هذا العام فصاعدا بدأنا نجتهد لنبحث عن كل وسيلة
من خلالها ننقل الدعوة الإسلامية إلى الناس. כשמעמדה מתבסס, הם עוברים לשלב הבא, בין אם הוא מעבר לפוליטיקה או לפעילות טרור. כך היה גם עם תנועת בת אחרת של האחים, שהתחילה כעמותה חברתית, שאולי היה אפשר לעצור לפני שהפכה למפלצת. ובדה היה נמרד על נשאת האסלאמי, בדרוס ומקבלת ותעלים ומחללה. חתה הוסלנו אל המרחלה, וגדנו אנפוסנו אלן ג'אזים, נעמל. فبدأنا أداء وشراء السلاح بعد 82-83 זהו, ועכשיו אנחנו...